כבר 30 שנה שאני מסתובב במרינה תל אביב ורואה כאן בצד את סירות הקטמרן עומדות, מונחות ומחכות. הגיע הזמן לברר איך נוסעים בדבר הזה, מה זה יודע לעשות, למי זה מתאים. אבל כמו שלא קונים פרה בשביל כוס חלב, אפשר פשוט לבוא למועדון לוויה ולעשות סיבוב, וזה מה שאני הולך לעשות. אפשר רגע? אתה קשור לקטמרנים? נכון. אני מתעניין בסיבוב של קטמרן, אבל אני חושב שתסביר בכלל מה זה קטמרן ואיך זה התחיל. הקטמרנים הגיעו לארץ לפני 20-30 שנה. זו סירה בעצם שהיא שונה מכל הסירות היום. זאת אומרת, זו סירה עם שני גופים. מה הסיבה שיש לה שני גופים ולא אחד? זה מפליג יותר מהר, כי תמיד יש חלק אחד שיהיה באוויר. למה היא הכי מהירה בעולם? היא הכי מהירה בעולם? הכי מהירה בעולם. למה היא הכי מהירה? אנחנו מרימים את הסירה באוויר, ולכן יש לה את כל עוצמה, יש לה שטח מאוד קטן על פני המים. אני רוצה לפגוש את האבא ואת האמא של הקטמרן, זה איתן פרידלנדר, אלוף עולם בשייט, שלום. שלום וברכה. איך זה יכול להיות שהסירה הזאת מצד אחד כל כך מהירה, ומצד שני כל כך יציבה? קטמרן זה סירה רב-גופית, שהעיקרון בה שהחיכוך במים הוא שואף לאפס. ועם שטח מפרשים עצום, ועם אופציה לאזן, להתנגד לרוח, בעזרת הגוף ויציאה לטרפז, בעצם נותן לנו את הנוסחה של מהירות בלתי רגילה. יש היום מספר מוקדים בארץ של שייטי קטמרנים, שהם בעצם חבורה שלמה כמו משפחת שייטי הקטמרנים, וזה עושה את הכיף הכי גדול. להפליג ביחד וליהנות מסירה שיכולה לנחות בכל חוף בארץ, זה כיף שאין לו תחליף. אנחנו בתקופה הקרובה הולכים לעשות משט מתל אביב להחזיב חזרה. בעבר עשינו הפלגה מאוד ארוכה, 8 סירות שיצאו מקפריסין, בהפלגה נונסטופ לישראל, וברגע ששתים וקשה ומתגברים על זה, בתנאי מזג האוויר שונים, ים חזק, רוח, זה חלק מהחוויות הבלתי נשכחות בקטמרנים. כמה עולה ככה לצאת פעם על קטמרן בישראל? יש לך כמה דרכים ליהנות משייט קטמרנים. אחת זה להיות חבר במועדון, ואתה יכול לקבל מדי יום במשך שעה וחצי את הסירה. אופציה שנייה זה להתאגד מספר שותפים ביחד, חברים לדרך, ולרכוש לכם סירה וליהנות. סירות מתחילות מ-5,000 דולר משומשות, והחדשות בין 15 ל-20 אלף דולר, ויש לך חוויה שהיא כולה שלך. מה זה אומר לעשות כזה קורס? הרבה? ללמוד הרבה צריך? בכלל לא. מספיק לך 8 שעות בשביל לצאת לים. טוב, יאללה, בוא, אני מת לסיבוב. אתה עושה לי סיבוב? לא, אנחנו נחבר אותך למדריך. אתה יודע, אתה ראשי מעלה לרוח, חלוץ מוריד לרוח. יש לנו הצלחה של החולית, סובב אותנו לכיוון לזה. אתה המדריך? אני מדריך, אני כרגע עושה לשיעור. רגע, מה את עושה פה? את בכלל מדריכה של גלישה. בדיוק אז אני, איזה קטע, אני אחרי שגלשתי איתך, באתי לפה, החלטתי לנסות קטמרן, והנה אני פוגש אותך שוב. יאללה, בוא, יהיה כיף, נו. באמת? כן. בואו נתרכז קצת. הסירה יש בעצם שתי מפרסים. יש מפרס ראשי ויש מפרס חלוץ. הראשי זה בעצם המפרס הגדול. זה? כן. והקטן, החלוץ, לא קדמי. זה ההגה. עם זה נוהגים אותם? זה ההגה. מן השמאלה. זה מסתחרר. זה יותר קל מאוטו. איזה פטנט. הדבר השני שיש, כל הגוש הזה של החבלים, שהוא בעצם המיתר הראשי. זה מותחים את המפרס הראשי? עם זה בעצם אתה מותח ומשחרר את המפרס לפי הצורך. וזה החלוץ. שהוא גם כן, אתה כן. מותר ממשחרר אותה. יש לו פה שלושה דברים בעצם. שמה שמקנה לסירה הזאת, הייחודיות שלה, שכל אחד יכול להפעיל אותה. תגיד לי, מה זה? זה נראה לי כמו, אתה יודע, שעושים בקוסם, שיוצא מזה עכבר ונכנס מפה. זה דומה, אבל זה לא. מה שאנחנו נעשה עוד מעט, אנחנו נשים לכם חליפות טרפז, שנקשר אליה. אז אתה פשוט נשען החוצה, שם רגליים פה, ובעצם מרחף את האוויר. נסיים אדומים ופה באוסטרלי. בסדר גמור. הישיבה הראשונה נוצרת על הבידון. יושבים פה, מרימים את התחת קצת, נשים לזה, מכניסים את זה בפנים ונשענים אחורה. ואז כבר אנחנו תלויים חצי באוויר. יפה מאוד. קצת רגליים כמה שאתה רגיל. טוב לי לשים את הרגל כאן. טוב לך לשים את הרגל איפה שלנו. יופ, עד...
תישאר פה, גם פה כיף. מה הביאו לנו את הילד הזה עכשיו שלא יודע להפליק? הוא יהיה על החלוץ עד פה לידי. הייתי חייב להכניס את הראש למים. חייב. בוא נצא לים. יאללה, בוא נצא לים. נפליקה ספירה דרומה בגלל שהרוח היא דרומית. איזה מהירות אנחנו נפליק? בין 10-13 קשר. זה הרבה, אה? זה מהר מאוד. ואז בעצם התחיל להיות לך פה בזה, התחיל להיות לך איזה משהו כזה שימתח לך את הלחיים אחורה. אחרי כמה שעות על קטמרן עם רונן המדריך וקאטי, התגלה בפניי עולם חדש. על אף ששנים אני מפליג בים, בכל מיני סירות וכלי שיט, זו אחת החוויות החזקות שהיו לי בים עד היום. זה ממש לעוף על פני המים. בונה, זה פשוט מדהים. הגדול, לא? חבל. אתה שיחקת אותה? אתה ענק. זה מדהים. בוא, בוא פעם. בוא פעם.